עורכת ערוץ החופש, שלום שירי. שלום. ואלון וייסמן, קברניט, שלום גם לך. שלום. שירי, בואי נעשה קצת סדר בדברים. כן, יום אחרי האסון מתעוררות המון שאלות וחששות. בכלל, פחד מטיסה זה לא משהו שזר לנו ולנושאים רבים. אני יכולה לומר שברמה האישית, כמות הטלפונים, הפניות, החל מאבי שאמור לטוס עם המטוס הזה בדיוק בעוד כחודש וחצי, מתעוררות היום, ואנשים פוחדים לטוס, בכלל לטוס במטוס הזה. הנה אנחנו קמים לשתי חדשות. זה לא חברה לתעופה ספציפית, אנשים עכשיו מדברים על המטוס, על סוג המטוס הזה. נכון, כי לא צריך יותר מפעמיים כדי להגיד או לחשוב שיש קשר בין שתי התאונות האחרונות. אני רק אתקן את השגריר. התאונה הקודמת לא אירעה באייר מלזיה, אלא בליונר, חברה אינדונזית, לואו קוסט, זה קרה ב-29 אוקטובר, ממש לא מזמן, וזו התאונה של אותו מטוס. שירי, הבוקר אנחנו מתבשרים על קרקע. המטוס הזה מצד כל מיני חברות זהו. בעולם. זהו. אז אני הופתעתי לגלות שהופתעתי לאו דווקא בגלל שאני חושבת שזה מה שצריך לעשות, אבל כן, הייתי בטוחה שיהיה איזה אישור קו, אבל לא, רק חברות תעופה בסין, בעצם הודיעו על באמת קרקוע המטוס, וכמובן אתיופיאן איירליינס, אבל כ-37 חברות עדיין טסות עם המטוס הזה, המון גם מישראל, כמו אירופלוט ולוט, טראבל סרוויס, זה מטוס שהוא בשימוש. כמובן שכשאני מדברת הבוקר עם החברות האלה, הן קצת מתנערות, מטוס שלא טס הרבה מישראל, אבל הוא כן, הוא טס לא מעט מישראל. גם מטוס שהוכיח את עצמו יפה, אמנם חדש, אבל עד לאותן שתי טיסות אחרונות. ופה נכנס הסיפור של מה בעצם קרה, כמובן שאנחנו נחכה למסקנות הרשמיות, פתיחת קופסה שחורה, כל הדברים האלה ידועים לנו, ואנחנו לא רוצים לעסוק בסתם ניחושים, אבל בכל זאת הבאנו את קברניט אלון וייסמן כדי ככה לנסות לנתח עד כמה שאפשר, את מה שאולי קרה שם למעלה. בוא נשאל את השאלה הכי אינסטינקטיבית. יש לי סיבה לפחד אם יש לי מחר טיסה במטוס הזה? אז ראשית, אני חושב שצריך להבין, קודם כל מדובר במטוס נפוץ מאוד. ה-737 זה מטוס שתוכנן בסוף שנות ה-60. זה מטוס... אבל רק להבחין בין 737 מקס ל-800. נכון, נדבר על זה. ה-737, אבל צריך להבין, אגב, הוא נולד בסוף שנות ה-60 בעצם, ומיוצר עד היום. מעל 10,000 מטוסים שיוצרו, וככל שהטכנולוגיה מתפתחת, אז גם נכנסים יותר ויותר שינויים. אבל האם אנחנו צריכים לחשוש? בוא... תראה, תמיד לאחר תאונה ישר אנשים קופצים אומרים, רגע, מה קורה פה? לא, שירי אומרת, שמה, יש שני מקרים בסמיכות, האם זה אמור להדליק איזה נורה אדומה? אז ככה, אז קודם כל מוקדם לקפוץ להשערות, צריך להחלטות. צריך קודם כל להבין, קודם כל לעשות ניתוח מעמיק, ולהבין, להשיג את הקופסאות, את מה שנקרא CVR וה-FDR, הקוקפיט וויס רקורדר והפליי דאטה רקורדר, שהם בעצם קופסאות, הם לא שחורות דרך אגב, הם צבע כתום, אדמדם כזה. הערכה כללית גסה לכמה זמן יעבור מאתמול עד בעצם הרגע שנשמע תוצאות ראשונות? אני מניח שברגע שיפתחו את הקופסאות ויוכלו לדעת יותר מה קורה, בטח עניין של כמה שבועות עד שיוכלו לדעת. מה בעצם קורה עכשיו? התעשייה האווירית, אתיופיאן איירליינס מגיעים למקום, הם בעצם, מה התהליך שהולך לקרות? הם אוספים את כל החלקים, הולכים להרכיב אותם מחדש? כן, אז שלב הראשון כשחוקר מגיע, הוא רוצה קודם כל לבדוק בעצם האם המטוס הגיע בשלמותו כשהוא פגע בקרקע, האם רואים את כל החלקים באותו אזור אחד, או שהמטוס יתפרק עוד באוויר וימצאו חלקים בסביבה הרחוקה. זה שלב הראשון שמאוד יעניין אותם. השלב הבא זה להבין באמת ללכת קצת אחורה ולנסות לראות אם יש קשר או אין קשר בין האירוע באמת של ליונר, של דגם המקס של ה-737, שהותקנו באיזושהי מערכת שאמורה בעצם למנוע תאונות, אמורה להקטין את הסיכוי לתאונות. ספציפית במטוס הזה הותקנה איזושהי מערכת. לא אומר שזה העניין, זה לא בטוח, אבל... תגיד, התזה הזאת של ציפור שתכנסת למנוע, זה תמיד הגיוני, נכון? הכל יכול להיות. צריך להבין שמטוס באמרה, הוא נמצא במעט מאוד פוטנציאל, כלומר... המהירות שלו נמוכה ויש לו מעט גובה, אז האנרגיה הפוטנציאלית שלו היא מאוד מאוד נמוכה. זה שלב שהוא... אתה שמת לב שהוא אמרי בצורה, אתמול ככה הסתכלנו על הרדאר, וראית המראה לא יציבה, גם דובר על זה. כן, היום בעצם יש לנו טכנולוגיה שאפשר לראות בעצם בפלייט רדאר עצמו, הרבה אינפורמציה שהמטוס משדר. וניתן לראות באמת, כשעוקבים אחר מהלך הטיסה, ניתן לראות שם שהמהירות עולה בזמן הטיפוס בצורה חריגה. כן. וגם נקטעת פתאום באופן מפתיע. אז עד כמה מדובר בתאונה חריגה בעולם התעופה? כי לא ראינו מזמן תאונה כזאת של מטוס שהוא חדיש, חברת תעופה מובילה מאוד, בלי איזשהו פיצוץ, משהו חבלני, זה מאוד חריג. אז מה שאני חושב, קודם כל, שהאופי של התאונות האוויריות, אם אנחנו מסתכלים על החתך של השנים האחרונות,
האופי של התאונות קצת משתנה. כי ככל שאנחנו מכניסים יותר מערכות הגנה ומערכות למטוס, ככה גם אנחנו רואים יותר ויותר תאונות שקשורות במערכות האלה, כאשר המערכות האלה לא מתפקדות כמו שהן צריכות, כמו שהן אמורות לתפקד, ובעצם מכניסות את האינפוט שבסופו של דבר גורם לתאונה. יש פה נושא אחד, נושא ראשון זה הקטע הטכני, כלומר אותה מערכת למשל שאנחנו כבר יודעים קצת יותר על התאונה הקודמת של ליונר, שבעצם כשל והכניס אינפוט לא נכון, שגרם בעצם להורדת המטוס ובעצם מאבק בין הטייס למטוס. אז בזהירות מה שאתה אומר כאן, שיש פה הכנסה של הגורם האוטומציה בעצם, מול הגורם האנושי, שצריך מאוד לשים לב, האם אתה אומר במילים אחרות, אולי צריך להוריד הילוך מהכיוון הזה שאנחנו הולכים אליו לאוטונומיות ממוחשבת? אני חושב שקודם כל, כשאנחנו רואים בעצם את כל התהליך של השנים האחרונות באוטומציה, האוטומציה בסופו של דבר, אם מסתכלים בסטטיסטיקה, כן, זה עוזר, זאת אומרת, זה כן עוזר, זה כן משתפר, המצב הוא כן הולך ומשתפר, אבל מה שכן... אבל אנחנו עוד לא יכולים לתת איזשהו ביטוח של 100% שזה יעבור טוב. אני חושב שמה שעדיין נמצא בפיגור, מה שנמצא כרגע בפיגור, זה האינפורמציה שמגיעה לטייסים וברמת ההדרכה, וכשבעצם אולי הטכנולוגיה מתקדמת והטייסים עדיין לא מאומנים בכל התיאוריות. לא עד כמה דברים שאתה אומר מרגיעים את הציבור. דברים שצריכים לדעת ולשמוע. טוב, אני מניחה שהתחקיר יתברר יותר בימים הקרובים. אלון וייסמן, שיר ידר, תודה רבה לכם. תודה.